שלום, אתם על מתחדשים, פודקאסט ההתחדשות העירונית של האחים להב, אני סיני גז, איתנו נמצא אליהו להב, מנכ"ל ובעלים של חברת האחים להב, חברה מתמחה בשירותי פיקוח בנייה עבור דיירים בפרויקטים של התחדשות עירונית. הופ, זה צריך נשימה ארוכה, ואיתנו נמצאת עורכת הדין רויטל יוריסט, שלום רויטל. שלום וברכה. את עורכת דין שמתמחה בתחום התחדשות עירונית. רגע, אבל... בגלל ההערה שלך. אוקיי, איזה הערה? שאוף זה היה כאילו ארוך, לא, אני זה... גיליתי נו. שבכלל, בהתחדשות עירונית, זו מומחיות בפני עצמה, אוקיי? ובגלל, הטייטל הארוך רק מלמד על החשיבות שבמיקוד בהתחדשות עירונית, זה כמו, כך עורכי דין, יש פה את רויטל, עורכי דין, אתה תלך לעורך דין שמתמחה בירושות פלילי, משפחה ואזרחי. שלא מתמחה. בדיוק. אתה רוצה מישהו ממוקד, מקרקעין, אוקיי? אתה רוצה פליליסט. למה? כי זה עולם בפני עצמו, כך גם התחדשות עירונית. כן, מחזיר לך. אחלה, מה זה מחזיר? רויטל, שלום, תודה שהצטרפת אלינו. תודה לכם. טוב שאת כאן איתנו, ואנחנו נדבר היום על סוגיות חוקיות, משפטיות, שקשורות בתחום ההתחדשות העירונית. ואני הייתי רוצה להתחיל מנקודה, אני כבר רואה שאליהו משתעמם, והוא ייקח לנו את ה... אל תדאגו, הוא ייקח את הפורום. אני לא משתעמם, אני מצלם פה את הזה, לעלות לפייסבוק, בלי פייסבוק, אנחנו לא קיימים. מעולה. אז קודם כל, אני, זה מה שעלה בפודקאסטים קודמים שדיברנו, גם עם מתכננים וגם עם אדריכלים וגם עם אנשים שמגיעים מהתחום, שהחקיקה בגדול מסדירה את תחום הנדלן, בנושא התחדשות העירונית, אבל פחות מתייחסת לסוגיות של עירוניות, נגישות, דברים כאלה שקשורים לאיכות ההתחדשות העירונית. הייתי שמח לשמוע את דעתך לגבי זה, והאם... אתה אומר דווקא בהתחדשות עירונית, אני רוצה להבין את השאלה שלך. אתה אומר שבבנייה הם בסדר, אבל כשזה מגיע להתחדשות עירונית יש לנו פה איזשהו פרצה כזו, זה מה שאתה... זו ההנחה שלי, אני אשמח לשמוע מרויטל, היא בסופו של דבר, את מתעסקת בחוקים האלה כל היום, אז אני אשמח לדעת באמת איך את רואה את זה. האם אני צודק, האם אני נותן פה... זה לא שיש תלאים, החוק לא בנוי תלאים. החוקים הם לא, למשל, אם אני אקח לדוגמה את חוק פינוי-בינוי שחוקק בסוף שנות ה-70, תחילת שנות ה-80, זה חוק שהוא הרבה יותר מקיף ומסודר לעומת החוק של התמ"א, שהוא דומה מאוד להוראות שעה שכל 5 שנים צריך לחדש אותו. חוק, תמ"א הוא חוק או שהוא לא איזה תקנה ל5 שנים? זה כמו הוראת שעה, זה מתחדש כל כמה שנים, התוקף שלו מסתיים באוקטובר 22, אנחנו כולנו מקווים שאו שיחוקקו חוק שהוא כבר יהיה קבוע, או שיעריכו את התוקף, כי אם אנחנו נשאר ככה, לא רואה איך זה מקדם, לא אותנו כאזרחים. אני לא רואה את מה שאתה אומר, סיני. שמה? אני לא רואה את מה שאתה אומר, שכאילו, אתה מכיר את הגישה שלי, הגישה שלי אומרת זה כאילו... לסזמור. לא חסר חוקים. לא, בסדר. כאילו, הם מתערבים כל כך הרבה ועושים לנו כל כך הרבה. זהו, ידעתי שהנושא הזה יעלה. בוא נעשה סדר ואני אשמח לשמוע את דעתה של רויטל. יש תחושה שיש חקיקת יתר בתחום, אבל שהיא מתעסקת בדברים הקטנים. זאת אומרת, להוסיף עוד כאן, גודל של חדר, ממה, דברים כאלה, ולא בדברים המהותיים. זאת אומרת, האם תהיה לנו אפשרות להגיע... גנדריפיקציה? לא, אני מדבר באופן עקרוני, על החקיקה, היא חקיקת יתר ברמה הזאת של מה מותר לבנות, איך וכמה ולמה, אבל לא מסתכלת על התמונה הרחבה יותר של מה איכות החיים של הדיירים שיהיו שם, ואז נוצרים כל מיני קופסאות מגורים כאלה. הבן, מה שציטרנו בפודקאסט הקודם, תכנני עירוני, לגבי מה שקרה בגרמת גן, שבעצם דוחפים יחידות דיור ברחובות שלא יכולים להכיל אותם. עכשיו, נדלנית יש לזה הצדקה אולי, אבל, או משפטית אפילו אפשר להצדיק את זה, כי רוצים לייצר תמריץ, אבל בפועל אנשים גרים בדירות האלה, אז אני זורק את השאלה הזאת אלייך, כמי שבאמת נמצאת בכובע של עורכת הדין שמתעסקת בזה. איך את רואה את הדברים האלה מהנקודת מבט שלך? אני אענה לך כעורך הדין דיירים דווקא, כי זה מה שאנחנו עושים בעיקר, אנחנו מייצגים דיירים. זה לא כזה נורא. לא צריך לחוקק שום חוק שאומר איך יהיו התנאים של הדיירים במשך כל תקופת הבנייה ומה יקרה להם. לא, ואחריה, אני מדבר בעיקר הכל... אחרי זה, אחרי שעשו פרויקט עירוני, פתאום אין נגישות ואין זה ויש צפיפות ויש... אחרי זה שייך לרשויות, זה לא המדינה. מה שהחוק הזה עושה בעצם, לשם הוא מעביר את כל הרגולה, את כל... נכון, הוא מעביר את הרגולציה ואת כל הנושא התכנוני ומה שזה לא יהיה.
לכיוון העיריות, אין אלה שצריכות לפתור את הבעיה. לא, סיני, מה הוא חותר? מה סיני מנסה להגיד לנו? סיני מנסה לבוא ולהגיד לנו, תראו, מגיע החוק תמ"א 38, מחוקק פה איזה חוק כלל ארצי, שכל אחד בא ומיישם בשכונה שלו, ברחוב שלו, לעירייה אין כלום מה להגיד, כי זה מגיע מתוקף תמ"א. זה לא נכון, לא, אתה טועה. ברור, אני יודע שאני טועה, אני רק מכוון למה סיני אומר. חוק ארצי שמנסה לתקן בעיות מקומיות, זאת השאלה בגדול. האם אנחנו נמצאים במצב שבו חוק ארצי מנסה לתקן... היינו במצב כזה, סיני. אז בוא נשמע, אני אשמח לשמוע את הסוגיה, איפה אנחנו עומדים כרגע, ולמה את אומרת שאני טועה בהקשר הזה. כי החוקים, קודם כל, החוק שנחקק בשנת 2007 או 2008, הוא נכנס לתוקף ב-2008, הוא היה חוק נכון, הוא בא... הוא בא במטרה למנוע פה... חוק של התאמה, את מתכוונת לתאמה, נכון? נכון. Okay. הוא בא במטרה למנוע פה קריסה של רעידות אדמה, משם זה בא. קריסה של בניינים עקב רעידות אדמה, זה המהות של התאמה, לא נשכח את זה. משם היא התחילה והיא עדיין זה המהות שלה. זה שאנשים הפכו את זה לעסק כלכלי, נכון, כי הכי כדאי לבנות זה באזור המרכז. לא תמצא אף אחד שעושה תאמה, לא באשקלון, לא בקריית שמונה, לא באפולה, לא תמצא את זה, כי זה קטע כלכלי. עכשיו, החוקים שנחקקו אחרי זה, כמו חוק הדייר הקשיש וחוק המאחרים, נבעו כתוצאה ממה שקורה או קרה בעקבות התהליך הזה. אנחנו בכל זאת מדינת ישראל, אנחנו הקומבינטורים הכי גדולים שיש. כל אחד מצא פרצה ומצא לו איזה תפקיד כמו מאחר, כמו מקדם. אז ניסו באיזשהו מקום להגד או להגן על, על הדיירים בסופו של דבר עם חוקים קטנים כאלה. אבל לגבי הנושא של הרגולציה, זה אנחנו נבוא בטענות רק לעיריות. המדינה לא יכולה... בוא ניקח את רמת גן כדוגמה למה שסיני אומר, ונדון על זה רגע. הרי רמת גן הייתה חלוצת התאמה 38, אפו על זה רחובות שלמים, עשו הובילו, ופתאום מגיע הקרמל שמה, עוצר את הדבר הזה, כי הוא בא ואומר... אבל בוא לא נדבר ספציפית, אני חושב שלדבר ספציפית על עירייה כזאת או אחרת, או על ראש עיר כזה או אחר, זה פשוט... לא, אני אומר, זו דוגמה, זו דוגמה למה שאתה אומר, מה קרה, למה קרמל שמה בא ועוצר את זה? הוא בא ואומר, חבר'ה, באו ודרסו את העיר, התמ"א דרסה את העיר ללא מתן מענה לבאמת רווחת התושב, לתשתיות אינסטלציה, פינוי זבל, גני ילדים, פארקים... תחבורה. תחבורה, הוספנו לעיר, אם ניקח את כל רמת גן, ונעשה תמ"א בכל הבניינים של שלוש קומות, ונוסיף להם את השתי קומות שלהם, אוקיי? אנחנו מוסיפים לעיר הזאת עוד 40% מהתושבים, סליחה, עוד 80% מהתושבים שלה. מכפילים גודל העיר בלי מענה, ולכן באה רמת גן ואומרת, אנחנו רק מתחמים. עכשיו, כאילו... זה לא רק רמת גן, יש מלא רשויות שעצרו את התמ"א בעיר מכל אחת מסיבות, אבל אני נמצאת בתחום הזה מאז 2005. היו רשויות שעשו את זה מאוד חכם. קריית אונו תכננה את העיר לפני שהיא נתנה היתרים. תראה מה עשתה תל אביב. תל אביב חילקה את העיר לרוב העין, כל רובע יודע בדיוק מה אתה יכול לעשות שם, כמה קומות. עיריית רמת גן, כן. קפצה על הטרמפ, אנחנו לא נזכיר את ראש העיר ומהנדס העיר לשעבר, שמסתבר שזו הסיבה שהם עלו תפקידם היום. אבל עשו מה שלא היה צריך לעשות. אז זאת אומרת שהתקלה היא לא בחוק המקורי של התמ"א, אלא העירייה שלא עשתה אדפטציה לחוק, לא עשתה את ההתאמות הנצרכות נכון, לחוק, נכון. ולהגיד, אוקיי, זה מה המדינה רוצה? אחלה. ככה זה יעשה ברחובותינו. שזה מעניין בדיוק. בעצם. כי אחרים, אתה יודע, מה שאני אומר עכשיו זה בעצם מה ששמענו מאנשים אחרים שהתראינו פה, שאמרו, יש חקיקה ארצית שמנסה לפתור בעיות מקומיות, ודווקא רמיטל אומרת אחרת. העיריות עצמם לא לקחו את המושכות, או לא יישמו את זה בצורה שתתאים להם. אני צודק בהערכה הזאת? נכון. למה לוקח היום, למה בהתחלה לקחת להוציא יותר לתמה 5-6 שנים? למה היום זה לוקח שנתיים? מה זה קשור למדינה? בסופו של דבר זה עובד ברשות, במנהל התכנון, מנהל ההנדסה, ועדות מקומיות. למה? למה כל הרגולציה הזאת שמושכת אותנו שנתיים בשביל להוציא יותר? יש לך תשובה לזה? יש לך תשובה בעצם? לא. אני לא קורא, מה זה תשובה? ככה זה, מה התשובה? תתחילו, כשהתאמות יתחילו לשלם לעיריות את אלי השבחה, העיריות ישמחו לקדם תאמה. בגלל זה, נו, ופה אנחנו, זה המצב התרנגולת, מה שנקרא. העירייה לא רוצה לקדם תאמה, לא כי זה מכביד על העיר. כי לא מקבלת את אלי השבחה. נכון, היא לא מרוויחה מהארנונות הנוספות, מכביד עליה, היא לא תכננה את העיר כי זה עולה לכסף. אז היא רוצה לקבל את אל השבחה, זו הסיבה שרוב רשויות ה... אני יכול להגיד לך, אותם היזמים, הם לא רוצים לשלם את אל השבחה, לא כי הם קמצנים,
זה פשוט אין את השולי הרבה. אם תוסיף את אלי השבחה, אני יכול להגיד לך ש-90% מהפרויקטים שיש אצלי, אצלי בחברה, היו נסגרים מחוסר כדאיות. בוודאי. אגב, יש סיכוי שזה ישתנה, יש סיכוי שאנחנו נראה עיריות אחרות שכן מאמצות את הדבר הזה, שצריך משהו יותר משמעותי, כמו ארנונה. להתחיל לגבות את אלי השבחה? לא, אוקיי. צריך להגדיל זכויות. היטלי השבחה, מה זה היטל השבחה? היטל השבחה באה המדינה ואומרת, אוקיי, אני הגדלתי, באה עירייה ואומרת, אני הוספתי לך זכויות בנייה לנכס, הוספתי לך זכויות בנייה לנכס, אני השבחתי לך את הנכס בזה שנתתי לך היטלי השבחה, אני רוצה את ליטרת הבשר שלי, בוא תשלם לי, בוא תתחלק איתי בהגדלת שווי הזה שאני עושה לך, אוקיי? וכדי שנוכל לשלם את ההגדלת שווי הזאת, נצטרך עוד זכויות. בנכס, כדי או לשלם... או הגדלה של ארנונה, או שארנונה על מגורים תהיה גבוהה יותר, ואז אתה תצליח לחסות את עלויות העירייה, אבל זה כבר נושא... אתה הולך לא. למקום אחר, בוא נעלה מס הכנסה, או מע"מ, או לא יודע מה, לא, אני לא יודע. כי יוצא... אבל מצל... לא, אבל אל תשכחו שהיטל ההשבחה שמשלמים יזמים, או לא משנה מה, נועד בשביל לפתח את אותו, לפתח את העיר. הוא לא סתם נכנס לכיס של העירייה, כי זה עוד איזה מס שמישהו משלם. לא שהם עושים עם זה משהו, אבל תראו את עיריית תל אביב. לא, זה הדוגמה הכי טובה שיש. עיריית תל אביב גובה היום, גם היום, את אלי השבחה, בסכומים אסטרונומיים, ושתיגמר התאמה, מה שיקרה זה שדייר שימצא למכור סתם דירה בתל אביב, ישלם את אלי השבחה מאות אלפי שקלים, כי הוא יכול היה לעשות תאמה, ולא ניצל את התוכנית, אבל היא נתנה לו להשביח, אבל לא ניצלת את זה, בעיה שלך. לשלם אתה תשלם. בעיה שלך. וואו, אוקיי, זה דווקא... מה, שנספר, סיני, שנספר לך על מונח שנקרא, נספר לך ולצופים על כופר חנייה? כופר חנייה, זו המצאת ההמצאות, זו המצאת המאה, אוקיי? אז יאללה, בוא נדבר על הלכלוך, בוא נדבר על הלכלוך. יאללה, פולל, אז הנה, כופר חנייה, כופר חנייה, אחד הדברים שיכולים לתקוע פרויקט. בוא נדבר על הדברים האלה, יאללה, הגיע הזמן, נראה לי, עשינו התחלה, הכרנו, נפתחנו, אפשר לדבר על כל הדברים האלה, יאללה, כופר חנייה, כל הדברים האלה. כופר חנייה, אחד הדברים שתוקעים פרויקטים בכלל, זה עניין החנייה, אוקיי? כל עיר עם התקן חנייה שלה, עכשיו עיריית תל אביב הגדילה לעשות בחוכמה, והוריד את התקן חנייה, או תוריד את התקן חנייה לחצי חנייה פר דירה, שזה מדהים בעיניי, בעצם לסלק את הרכב הפרטי, אבל ברוב העיריות יש לך תקן חנייה שמתחיל ברכב אחד לדירה, ומשם עולה. כלומר, דירות 140 מטר יכולים פתאום להיות מחויבות שתי חניות וכל מיני כאלה. והרבה פרויקטים שמתקיימים בחלקה אחת, כלומר בניין יחיד, שאם זה פרויקט של הריסה ובנייה או חיזוק, צריכים חנייה. העירייה מחייבת אותם חנייה. מה עושים כשאי אפשר? עם כל הקומבינות, חנייה רובוטית, מעלית חנייה, לחנות את החנייה, אין אפשר אף אחד מהם. מה עושים? משלמים לעירייה כופר חנייה, X כסף, 30 אלף שקל, 60 אלף שקל לעירייה פר מקום חנייה, כדי שהעירייה מה תעשה עם הכסף? תפתח, יש להם תקנה שלמה, תפנה חניון ציבורי במרחק של X מטר מהבניין. תוך כמה שנים? תוך כמה שנים. האם היא בונה? לא. ראית פעם שזה נבנה? מעולם לא. אבל שילמנו כופר חנייה. אבל כופר משלמים יופי טופי. אגרת צלילה, אותו סיפור. תוסיף מרפסת קומה חמישית. איך, אגרת צלילה קראת לזה? אגרת צלילה, אתה אומר להם, רגע, אגרת צלילה על מה? הוספתי מרפסת בקומה חמישית, מה אתם סוללים פה? כלום, אגרת צלילה. אז בעצם... ואז תוהים, למה מחירי הנדלן בישראל כל כך גבוהים? אבל רגע, יש פה מצב, יש פה גם, סוג, דיברנו גם על הביצה והתרנגולת, יש פה איזו סיטואציה שבעצם לעירייה, כאילו נשמע, גם ממה שאתה אומר, בכל האגרות האלה וכל הכופר חנייה וזה, כאילו אין לה אינטרס, נכון, להגדיל את היצע הדיור במרחב שלה, בעצם, כי זה כאילו יוצא שזה גירעוני עבורה. יש לה אינטרס לגבות היטל השבחה. היטל השבחה זה ההכנסה הכי גדולה של רשות מקומית, הכי גדולה. אבל לא עדיף לה, אבל לצורך העניין להשקיע, לעשות עוד מתחמים עסקיים, מסחריים, קניון וכאלה, זה יכניס יותר כסף, לא? בעצם. זה ידוע, נו מה. אזור תעשייה בשביל עירייה, it's a money making machine. פועלי ברזל, אוקיי, לא צריכים גן ילדים. אוקיי? גן ילדים עולה כסף. אז נכון, זו הבוננזה.
אז לא, אז אני שואל, האם אנחנו לא נוצר פה איזו מין סיטואציה שבא לעירייה, לכאורה באופן פרדוקסלי, אין אינטרס ואין גם תמריץ חוקי שיהיה לתושבים בעצם, בפועל. העירייה הכי משתלמת, נראה לי זה אפילו עלה באחד הפודקאסטים. רמת חובב. כן, רמת חובב, עונאות חובב, לא יודע, אחד העיריות שלהם, הם נהנים מארנונה עסקית. אז אני אשמח לשמוע באמת, רויטל, מהנקודה שלך, זאת אומרת, איך אנחנו פותרים את הסיטואציה הזו שכאילו, גם מבחינת התמריצים, גם מבחינת החוק, גם מבחינת הרשויות עצמם, אין מוטיבציה להגדיל את היצע הדיור ואת מספר... שתביני, רויטל, יש פה את גישת העורך הדין, אתה שמע בהכל. לא, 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 ממש לא, חד וחלילה. זה בסדר גמור. אני רוצה לשמוע את עמדתך, את עמדתך. תראו, זה לא בדיוק נכון, כי מרכז העסקים היום מתרכז באזור מה שנקרא גוש דן. אף אחד לא הלך ובנה היום 4,000 קניונים, לא בצפון, למה אין שם מספיק תושבים. הביקוש קיים וישאר קיים באזור גוש דן, אז הוא התרחב טיפה, ובסופו של יום כולם עובדים בגוש דן רבתי. עכשיו, ברור שיש להם תמריץ להגדיל את היקף הדיור, הם מעדיפים שיחדשו להם את העיר, יעשו את הבניינים, יעשו פינוי-בינוי. המדינה פה נכנסת לתמונה, היא נותנת את הפטורים שלה מכל ההיטלים האפשריים והמיסים. אז ברור שזה עדיף, כלל היזמים לוקחים על עצמם בעצם את כל הבנייה עם הכל, מקבלים יותר זכויות, והנה, יש לי עיר חדשה, והגדלתי את לבניין אחד, הגדלתי אותו בעוד פי שלוש. יש לי תמריץ, אבל לא תמריץ שאני לא מרוויחה ממנו. אז אי אפשר, לא כולם יכולות לעשות מרכזים מסחריים, אין בכל מקום לבוא, זה צריך שטח, אין מקום לעשות קניונים בכל שכונה, אז אתה מוצא מרכזים מסחריים כאלה ואחרים קטנים, אבל מעבר לזה, אז מה בעינייך, אם זה לא זה, אם זה לא זה, הרי אנחנו עשינו הרבה ב-15 שנה האחרונות, אוקיי? עשינו המון פרויקטים, היה המון התחדשות עירונית, כולם יודעים מה זה תמ"א, כולם יודעים מה זה פינוי-בינוי, ובכל זאת באים ואומרים, זה לא מימש את הפוטנציאל שלו. לא קרה מה שהם ציפו קרה, ואני אפילו תדעת משהו, שם רגע את הפריפריה בצד. שם רגע את הפריפריה בצד. לא פריפריה, תסתכל מה קורה בגוש דן. כמה את העירייה... אני אומר, מה תוקע אותנו היום? מה לעינייך תוקע פרויקטים לזה שלוקח לנו 5 ו-6 שנים להחתים פרויקט, ש-50% מהפרויקטים שמתחילים, לא מגיע אפילו יותר, לא מגיעים לקו הסיום, מה אצלך בתחום שלך, את מוצאת שהוא המוקש העיקרי, שאם יסלקו אותו, יותר פרויקטים יוכלו לצאת לפועל. קודם כל זה הרשות. תקצרו את הזמן שלא הוציא יותר, לא יכול להיות שלא הוציא טבע, או בפרויקט צריך גם טבע וגם יותר. 4-5 שנים, לא הגיוני. למה? אין שום סיבה. איפה זה נתקע? מה הפרוצדורה של זה נתקע? כל אחד יש לו דרישות, היום אתה צריך להביא, תשמע, אנחנו מייצגים דיירים. אני בטוחה שאליהו מבין את זה יותר טוב ממני. כמות היועצים שיזם היום צריך, יש כל מיני יועצים שאני פעם ראשונה שומעת עליהם, יועץ גז, יועץ למים עמוקים, יועץ אני יודעת מה, יש מיליון יועצים, המצאות חדשות. לא, אני הייתי משתמש פה יועצים, תראי, היועצים פחות הבעיה, כי היועצים, אם אני עכשיו בונה בניין, גם אם לא היה לי רשות, הייתי משתמש בו יועצים, כי אני צריך אותם לצורך בנייה, אני רוצה לדעת איפה... כן, אבל כל יועץ זה מחלקה בעירייה, אל תשכח. בדיוק. כל יועץ זה מחלקה בעירייה, אז מילא הייתי צריכה יועצים, הייתי לוקחת את כולם, אבל כשכל יועץ מעבל לי מחלקה, ולוקח להם חודשים להחזיר לי תשובה, ועד שהם עונים לי, למה? ואז אתה מגלה שיש לך עץ במגרש. נו, בדיוק, סוקר עצים, זה אי אפשר להעביר, ראוי לך תעשה הסכם עם הבניין הקודם, ואז אתה מוצא בניין שבונים לך עץ במקום המרפסות, כי אי אפשר להזיז אותו. אז למה שדייר שאומרו לו, בוא תקבל 12 מטר מרפסת, יגיד יופי, סבבה, אבל יש לי עץ במרפסת, כי הסוקר עצים של אותה רשות לא הסכים שאני אעביר את העץ במקום אחר. יש למשל. לי בניין בירושלים, 100% הסכמות של הדיירים, כולם רוצים את הפרויקט, אני חיפשתי יזמים, לפרויקט עשיתי דוח אפס, יש לו כדאיות כלכלית, אבל יש שימור חזית למבנה. כל היזמים נותנים לי אותה תשובה. האי ודאות פה, בשביל 18% רווח, האי ודאות כאן היא גדולה כזו, שאני לא רוצה לקחת את הסיכון, לשים עכשיו 200,000 שקל, כדי שתבוא עיריית ירושלים, ותעצור לנו את זה בגלל השימור, לא רוצה את הסיכון. אז זה לא רק המחלקות, זה גם הוודאות שהמחלקות האלה, כי אתה מגיע לעירייה, והעירייה עצמה, הפרי-רולינג, המחלקת תכנון של העירייה, באה ואומרת לך, אתה יכול לבנות, אבל אני לא באמת יודעת, כי המחלקות אולי לא יאשרו. כאילו, העירייה עובדת אצל המחלקות, או המחלקות עובדות אצל העירייה? העירייה עובדת אצל המחלקות, זה הבנו כבר מזמן.
אני, היה לי, היה לי בניין, ניצגנו דיירים בהרצליה, יש לנו פרה-רולינג, יש התכנות, נתנו לנו הכל. הגשנו לתוכניות, חודש אחר כך העירייה שינתה וביקשה שתי חניות לדירה. נגמר הפרויקט. אני מחזיקה בפרה-רולינג, יופי, ומה אני עושה? הלך הפרויקט. שתי חניות לדירה, אבל אני צריך לחפור לפחות חמש קומות של מרתף חניה, לא כלכלי, לא. לא כלכלי. עכשיו, עכשיו שוב, מהנקודה שלכם, אתם מתארים פה תסכול די גדול מהדבר הזה, וממחלקות שתוקעות תהליכים שלמים, יש לכם איזשהו מין, לא יודע מה, פתרון אפשרי, מה, משהו שיסדיר את הנושא הזה, גוף שיתכלל את זה, האם הרשות הארצית להתחדשות עירונית לא אמורה להיכנס בסוגיות כאלה בשביל להזיז פרויקטים, מה שנקרא לפתוח את הברז? יש היום מסלול חלופי, העירייה נתנה, העירייה נתנה היום לאדריכלים, מה שנקרא להוציא היתר בואו, אבל האחריות היא עליכם. אני עוד לא מכירה אדריכל אחד שיסכים ללכת למסלול הזה, אחד, שאף אחד לא ייקח את האחריות, אחר כך ללכת לפיתוח אחרית מקצועית, מחר קורה משהו, יתבעו אותי, לא, אמרו שהעירייה תעשה את זה. רגע, מה זה? אני לא מכיר. הנה, לומדים פה. זה נקרא רישוי עצמי, זה נקרא רישוי עצמי. וזה נכנס, זה כל כך, אף אחד לא עושה את זה שאני חושב שזה כל, אני פשוט לא מכיר. אף אחד לא עושה את זה, נכון, זה נקרא רישוי עצמי. יש לך היום כאדריכל את האפשרות, בוא. אבל לקחת הכל על האחריות שלך. כלומר, אם אחר כך יש, בנית משהו בניגוד למישהו שמשהו שהיה מחליט בדיעבד, אכלת אותה. נכון. עכשיו אתה לוקח את אותם יועצים, ואתה מגיש את אותם תוכניות, אבל האחריות פה היא שלך, וככה זה מפולט על העירייה. יקרה משהו, יש לי יותר, כתוב, העירייה חתמה לי, שהעירייה תיקח אחריות. פקיד אחד שעושה, יש הבקשות להיתרים בהתחדשות עירונית הם עצומות. יש בן אדם אחד, הוא יכול לבדוק את הכל, חלק מבינים, חלק לא מבינים, חלק יושבים שם כי יש להם ותק ותדבר ללמפה אחר כך ולא תשכנע אותה. לא חסר. אין איזשהו אינסנטיב סיני שתבין, אין איזשהו אינסנטיב לעירייה, כמו שאמרנו קודם, ובכלל לפקידים בעירייה, בעצם להעביר פרויקטים. כלומר, ליזמים כן, נשמע שזה כאב ראש עבורם, נשמע שזה כאב ראש עבורם, להתעסק עם זה בכלל, אין מבחינתם שווה אל תעשה, אם אני מבין נכון, בעצם. אבל זה התפקיד שלהם, בשביל זה הם יושבים ברשוי, הרי יש מחלקת התחדשות עירונית בכל עירייה. שמתם אנשים בכל עירייה, מחלקת התחדשות עירונית. בשביל לקדם את הדברים האלה. לא, אבל בשביל לקדם, לא בשביל לעצור. אבל אין אינטרס. סיני, זה לא רק בתחום הרישוי, זה לא רק בתחום הבניין. לשכת התעסוקה, משרד העבודה, אוקיי? תחשוב, יש לך גוף שלם, ממומן ממשלתית, עם לשכה בכל עיר ובכל מטרופולין, יכולה להיות גוף אדיר למצוא עבודות לאנשים. האם בפועל זה מוצא עבודה לאנשים? לא. אבל רגע, רגע, עכשיו... רגע, עכשיו אני רוצה ככה להיות קצת, לקחת את זה לכיוון קצת יותר אופטימי, האם הממשלה החדשה, האם שר שיקון, האם ראשי עיר יכולים, כי דיברנו שעל הכוח של ראשי העיר פה, ובאופן גם אמרתם שגם בהרבה מובנים, המחלקות הן שמנהלות העירייה, האם ממשלה חדשה, ראש עיר חדש, דברים כאלה יכולים לשנות את התמונה, אם אנחנו יכולים להגיע למצב שבהם יהיה אינטרס גדול יותר לעיריות לקדם התחדשות עירונית? שני דברים צריכים לקרות פה. אחד קרה, זה היה המבצע האחרון, זה הכניס מלא אנשים ללחץ. הדבר השני זה ירידת אדמה. תקרה או לא תקרה, אבל אם זה יקרה, לפי כל התחזיות זה הולך להיות גרוע. אז אם שני הדברים האלה, מה שנקרא, מסתברים ביחד, כולם יקחו מה שנקרא צעד אחורה, וגידו, אוקיי. הדבר השני שצריך לעשות זה להוציא את הכוח מהרשות המקומית. להוציא את הכוח מהרשות המקומית. להוציא את הכוח מהרשות... להעביר את זה ברמת החקיקה. להוציא את זה מהרשות המקומית. ולהגיד, אלה התנאים, יש א', ב' וג', עומדים בזה, תחדשו, לא עומדים בזה, אל תחדשו, אבל תנו לנו פתרונות אחרים. יושב בניין שמוכרז כמבנה מסוכן, מבנה מסוכן, העירייה הוציאה לו מבנה מסוכן, בא לעשות תאמה, לא נותנים לו, המגרש קטן, אין תוספות, לא משנה מה, מה קורה עכשיו? אז הבניין הזה יישאר ככה, כי מה? כי העירייה החליטה שבאזור הספציפי הזה אי אפשר לעשות תאמה? צריך לזה הנחת יסוד שהמדינה תבוא ותגיד לעיריות, הנחת יסוד, אתם מאשרים, תמצאו איך, אבל אתם מאשרים, ואם צריך, תמריצים לעיריות, אבל לא להשאיר, ולהשאיר לשיקול דעת של העיריית האיך, האיך והאיפה והמצוין, אבל אם יש בניין לפני שנות 80 שלא עומד בתקן רעידות אדמה, שמסוכן לתושבים שלו, שאין לו ממדים,
תאשרו. ואולי גם, אולי גם במובן הזה, גם להוריד את האחריות גם לא רק לרמת העירייה עצמה ומחלקות ההנדסה, והמחלקות בכלל שלה, אלא גם לרמת השכונות עצמם, זאת אומרת, לרמת הדיירים עצמם, שהם יכולים לקבוע איך יראה המרחב הקרוב אליהם, בוא נגיד ככה. שוב, ברמת השכונה, אני חושב, ברמת הרוב או ברמת האזור, זאת אומרת, חשיבה ש... אתה לא יכול, כי בשביל זה באמת יש פה בעלי מקצוע, יש מתכנני נוף, מתכנני שכונות. לא, בסדר, אבל הם... אתה יודע איפה להתקין ראות ירוחות. בסוף הם בעלי הזכויות. בסוף הם בעלי הזכויות. של הבניין שלהם בלבד. שם הם יכולים לדעת עוד פעם. של השכונה, למה? בשכונה הם יכולים לקדם שביל אופניים, פארק או גדימה? אין בעיה, זה ברמת ההחלטה, זה לא משהו ברמת התכנונית שהיום צריך להפוך את כל השכונה לסדר אותה מחדש. אבל זה כן, העיריות עושות את זה והמדינה עושה את זה לא מעט, היא לוקחת איזו שכונה, משנה את הייעוד שלה משכונה לציבור הכללי לשכונה חרדית, ופתאום משחררים טבעות ותקינות והיתרים לבנות מקווה חדש, בית כנסת חדש, ו... זה לא משהו שכונה, והעירייה באה משנה על אפם ועל חמתם של התושבים. תראה לי שכונה חילונית שבה זה קרה, קריאת יובל, לא ירושלים. חילונית? באה עיריית ירושלים, החליטה שקריאת יובל הולכת להיות שכונה חרדית, או מתאימה יותר, ופתאום תצאי מקוואות, בתי כנסת. לא, זה אני מבינה, אני אומרת לך, איפה יש לך, איפה יש לך במדינה שלנו, באזור גוש דן, תמצא לי שכונה, שהעירייה החליטה, יאללה, אני אחדש אותה. לא יהפוך את הצביון שלה, יחדש אותה. אם זה לא בא מהלחץ של התושבים, איפה זה קורה? לא, זה פוליטיקה. בכל דבר אתה מגיע לפוליטיקה. לא, אבל לאפשר, נכון, אבל לאפשר לתושבים לקחת חלק, יש לי פרויקט עכשיו נורא גדול של פינוי בינוי, שאנחנו מפנים רחוב שלם, ובונים אותו מחדש, והעירייה דרשה מאיתנו את קצה הרחוב, שטח של כמה דונמים, להקצות לעירייה לטובת מוסדות ציבור. באים התושבים ואומרים, אוקיי, מה בונים שם? הוא אומר, חבר'ה, אנחנו לא יודעים. מה זה אנחנו לא יודעים? לא, יודעים, יודעים מה לא בונים. יודעים מה לא בונים. אוקיי. אנחנו לא יודעים. אתה יודע. אני באמת שלא יודע. אמרו, אנחנו נבנה כאן מוסד, מוסד חינוכי. כן. איזה מוסד חינוכי? האם תהיה ישיבה? ספר, מתנס. האם תהיה ספר יסודי? האם יהיה כאן בית ספר לבעלי מוגבלויות? אין להם מושג, אין להם את היכולת השפעה על זה. וחלק אומרים, אני לא רוצה להיכנס לפרויקט. אם בונים לי עכשיו ישיבה מתחת לבית, או שבונים לי דיור מוגן מתחת לבית. לא, הם לא רוצים את זה, ואין להם יכולת השפעה על זה בכלל. אי אפשר. כשאתה היום הולך לפינוי בינוי ואתה צריך להגיש תב"ע, אתה לא יודע בכלל כמה אחוזים העירייה תרצה ממך. היא מתחילה מזה. אני לוקחת. כמה אני אגיד לך אחר כך, אבל קודם כל תדע שאני לוקחת. מה יש שם? אז אני מניחה, לפי מה שאנחנו מבינים היום, יש שם עם עיריית חולון, עם עיריית הרצליה, זה איזה שהם מבנים לטובת הציבור, אבל לא ישימו לך פתאום מקווה בשכונה חילונית. אבל למה אנחנו מדברים על אנשים, למה אין התייעצות עם התושבים, למה יהיה שם את... לשם אני חוצר. התושבים יחליטו מה יהיה שם. בוודאי, הם חיים שם. הם לא ראש העיר ולא המחלקה ההנדסית, הם חיים שם. למה שלהם לא תהיה זכות המלאה לקבוע? גינה... מתנס או מיקווה. אבל מנגד סיני, אנחנו דיברנו פה על דברים שתוקעים פרויקטים, תשאיר לדיירים להחליט. כן, זה אין סוכר. אתה לא יקרה פרויקט. לא, אבל אני אומר... הם לא מצליחים להחליט בינם לבין עצמם, הם לא מצליחים להחליט בינם לבין עצמם, בגלל אלף אינטריגות שיש ביניהם, בגלל שהוא זרק לו זבל פעם שפעם אחת, או לא משנה כרגע. אבל אני מתחבר למה שאמר לנו המתכנן העירוני בשיחה הקודמת. הדברים האלה הם בלתי הפיכים. אם יבנו עכשיו איזה כביש באמצע שכונה או משהו כזה, זה בלתי הפיך. ואם לתושבים המקומיים לא תהיה אפשרות להשפיע על הדבר הזה, אפילו ברמה של איזה שולחן עגול שלהם, שהם יוכלו לבוא ולהציג את ה... לא רק ברמה של התנגדויות, אלא ברמה של השפעה, נוכל נייצר פה בעצם ערים שהם, או שכונות לא ידידותיות, לא מותאמות לצרכים של האנשים המקומיים, נוצרים איזה מין סלאמז כזה, או מקומות שבהם אף אחד לא רוצה לגור, ואנשים לקודים בתוך שכונה שלא הם... שאין להם זכות להשפיע על האופי שלה, בעצם. כרגע הבעיה היא... זה לא בדיוק נכון. למה, אם אתה סולל כביש למישהו באמצע הזה, ואם אתה עושה איזה... אתה די... תתנגד, אתה כדייר, אתה כדייר השכונה, יכול להגיש את הנגדות לוועדה, ישמעו אותך. אבל אין לך אפשרות להשפיע. אם מה יעשו עם זה, זה משהו אחר. אין לך אפשרות ממשית להשפיע על זה, ואז... יש רשויות שכן עושות שולחן לגול. אתה לא יכול להוסיף עוד גורמים. אתה לא, מה זה, הם גורמים, הם המוטבים הבלעדים? יש יותר מדי גורמים השפעה. לא, אבל רגע, מה זה גורמי? השכן שלך בבניין ליד יכול להחליט שאתה חוסם לו את האור, והוא תוקע לך את הפרויקט. אתה רוצה להוסיף עוד גורמי השפעה ועוד גורמי השפעה לפרויקט? לא, לא עוד גורמי השפעה, אני מדבר על הדיירים עצמם.
מייצרו את זה. זה עוד גורם השפעה. יש להם כבר השפעה על הבניין שלהם, מה שהם יחליטו גם כן על השפעה על השטחים שלו שלהם? על השכונה שהם חיים בה, על העיר. אין לא תהיה הסכמה, לא יהיה פרויקט. כלום לא יהיה. הוא ירצה צהוב, זה ירצה ורוד. למה דמוקרטיה? יש לך זכות פעם בארבע שנים לבחור את הדיקטטור שלך. טוב, אז אוקיי, אז בנקודה אופטימית זאת, אני רוצה לשמוע מכם ככה כמה נקודות לסיכום, גם באמת, כי ככה, קצת יש אווירת נחיים בשיחה הזאת, אני מרגיש שאנחנו קצת כאילו לא מגיעים לשום מקום, והתחום תקוע, ואין אף אחד שמזיז אותו, אין גוף שמתכלל. אני שוב חוזר לשאלה הקודמת שלי, יש סיכוי שנראה שינוי, שנראה יותר פרויקטים של התחדשות עירונית? כי ממה שעולה גם מהפודקאסט הזה הרבה פעמים, זה כנראה הדרך היחידה גם להוציא את ישראל ממשבר הנדלן, וגם לפתח את הערים, מרכזי הערים הוותיקים שלנו. יש אפשרות שאנחנו נראה יותר ויותר פרויקטים, גם בפריפריה, גם במרכז של התחדשות עירונית? אם הממשלה תיתן תמריצים על בשביל הפריפריות, אנחנו נראה את זה. אם ייקחו את מה שנקרא את הכוח, את הכוח שיש לרשויות, ויעלו את זה למעלה ברמת החוק, יהיו פה. אני גם מאוד אופטימית, ואני חושבת שהתמ"א לא תסתיים באמת באוקטובר 22. לא תהיה פה ברירה, כי... מה יבוא במקומה? או שיבוא משהו שיסדיר את זה בצורה אחרת, חוקית יותר, או שפשוט יאריכו לה את התוקף. היא לא תסתיים. עדיף חקיקה ראשית או להארכת תוקף? מבחינת התמ"א, אני רואה את התמ"א ממשיכה, כבר יש דיבורים על זה, כבר זה, ובנוסף... אבל עדיף להאריך לה את התוקף או לייצר חקיקה ראשית? שניכם אני שואל. אז זהו, אחד ואז השני. כלומר, כרגע הם ימצאו איזשהו תיקון, חקיקה, יקראו איזה תמ"א 38-17, who cares the name, אוקיי? אבל זה יהיה אותו דבר בהתאמות מסוימות, אבל ברמה האופטימית, אתמול שר השיקון החדש, אלקין, נכון? אני לא טועה. אלקין אתמול או שלשום יצא בהצהרה, זו הצהרה שכולם נתנו, בעיית השיקון, בעיית השיקון, אבל מה שהוא נתן כפתרון שם, אני מאוד אהבתי לשמוע מה שהוא אמר, זה לא אומר שאני אופטימי לגמרי שהוא ישרוד עד סוף השבוע, אבל מבחינה פוליטית. אבל הוא אמר, כאילו, הוא מנע רשימה מאוד ארוכה של כלים שבהם הוא רוצה להשתמש, זה בניגוד לשרי השיקון הקודמים, שכל אחד מהם הגיע עם איזה תותח אחד, הוא אומר, זה התותח, זה הסופר טנקר, לפתור את הכל. מע"מ אפס, מחיר למשתכן, בוא נחלק דירות במתנה, כאילו, כל מיני, הוא אומר, לא. הוא אומר, תראו, ההתחדשות עירונית, פלוס הוולטם, פלוס, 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 ואנחנו הולכים לתת את כולם יחד, ואז אתה מסתכל על ההתחדשות עירונית, ואם אתה מסתכל בתוך ההתחדשות עירונית, אף אחד מהפרויקטים שכיום יש לנו בארסנל, שזה תמ"א 1, תמ"א 2 ופינוי בינוי, אף אחד מהם הוא לא פתרון קסם שעומד לבד. הם פתרונות משלימים. פינוי בינוי מועדף איפה שאפשר. במקומות שאי אפשר, התמ"א. אתם באים ואומרים שאין לנו, שהתמ"א ושזה לא פותרים הכל. הסכמי הגג, יש גם את הסכמי הגג, אל תשכח. בדיוק, תביאו עוד אחד, תביאו עוד פתרון למקומות שבהם עדיין לא הצלחנו לפתור. שירת במקביל אולי את הפתרונות. וכמובן, תביאו את החקיקה של להוריד מ-80% לשני שליש בפרויקטים של פינוי-בינוי, זה יפתח קק רציני. לגמרי. טוב, אז תודה רבה, תודה רבה לעורכת הדין רויטל יוריסט, וכמובן לאליה עולם שהפריע לנו כמו שצריך. תודה, תודה לשניכם. תודה רבה, היה לי כן. ושיהיה יום מצוין ובהצלחה. יאללה, ביי ביי. ביי.